המטופל שלו, יש לו המון דרכים לאסוף מידע על אותו מטופל. אחת הדרכים היא אבחון על פי טיפוס הגוף, כדי להבין מה זה טיפוס גוף ואיך הילדות שלנו משפיעה על היציבה שלנו ומראה הגוף שלנו. אנחנו אומרים שוב שלום לריטה פרי, מטפלת מוסמכת בשיטת ריבלנסינג. שלום. מאוד חדשני. אף פעם לא שמעתי על זה. מה זה אבחון על פי טיפוס גוף? וילל מרייך, שהוא בעצם היה אבי הביו-אנרגיה, הוא חקר וגילה שהגוף שלנו מושפע לא רק מהתכונות הגנטיות, אלא גם מחוויות אישיות מהילדות המוקדמת. בעצם הוא גילה שחוויות ילדות טראומטיות, כמו התמודדות עם הורה כועס, אלים או אדיש, גורמות לילד לפתח מנגנוני הגנה והסתגלות, שבחייו כבוגר הופכים לצורות התנהגות, לחסימות ברגש וחסימות אנרגטיות ופיזיות בגוף. זה כאילו שהוא משלים את פרויד בעצם. פרויד הוא אמר? הוא עבד עם פרויד. Mm. הוא היה עמית לעבודה של פרויד. פרויד הלך יותר לכיוון הנפשי, והוא בעצם התחיל לחקור את הכיוון הפיזי והאנרגטי. אז מה שפרויד אמר, מה שעברת בילדות משפיע עליך על הנפש. הוא אמר, כן. נכון, משפיע על הנפש, אבל גם על הגוף? גם על הגוף, בדיוק. אז מה? מה זה אומר? שכולנו, את יכולה להסתכל על בן אדם ולהגיד, זה עבר ככה וככה בילדות? הם קבעו בעצם שישה טיפוסי גוף עיקריים. שבעצם כל טיפוס גוף נוצר בטראומת ילדות מסוימת בשלב מסוים בהתפתחות. יש איזשהו אבחון שאני יכולה לעשות ולדעת פחות או יותר. כן, לדעת איזושהי אינדיקציה על מה הטראומה הבסיסית, איך לעבוד איתה. וואו, קצת מלחיץ. מלחיץ, אני חושב שאני נכנס לחדר ומישהו יודע מה עשו לי בגיל 3. בואי ניתן כמה דוגמאות לטיפוסי גוף, זה בטח. Okay. אז טיפוס גוף הראשון, קודם כל אני רוצה להתנצל בשם רייך, השמות שהוא נתן להם מזעזעים ומעוררים אסוציאציות קשות. הטיפוס גוף הראשון נקרא סקיזואיד, זה סביב הלידה וההיריון עצמו. הגוף נראה זוויתי, שבור, מפרקים מאוד נוקשים, אנשים מאוד רזים. בהתנהלות שלהם אנשים מאוד מרחפים שלא מחוברים לגוף. הטראומה הבסיסית היא סביב איזושהי דחייה של האימא מן הילד. זה יכול להיות ניסיון להפלה, זה יכול להיות איזושהי לידה מאוד קשה. האימפריט הראשוני על הגוף זה שהילד לא רצוי. ובעצם כמבוגר הוא מאוד שקט ונחבא אל הכלים כאיזו טקטיקת התגוננות בעצם. אז זאת אומרת, בן אדם רזה, נוקשה? יש איזושהי שבירה, הראש מוטה הצידה, יש איזו שבירה בין חלק שמאל לימין, איזושהי זוויתיות, התנהלות מעט מכנית. אוקיי, okay, סוג אחד. בוא נעבור לסוג אחר. הסוג, הטיפוס גוף השני נקרא אורל או קולפסט. רואים שזה כאילו משהו דוחף אותו מלמעלה, וזה גורם לראש קצת לצאת קדימה, טיפה קשת בגב התחתון, איזושהי קריסה של הגוף. זה נוצר סביב שנת החיים הראשונה, שבשנה הזאת הילד צריך בעיקר הזנה רגשית ופיזית מהאימא. אם יש תחושה שהוא לא מקבל מספיק, הוא לא מקבל מספיק חום, או איזושהי בעיה סביב הנקה או תזונה, הילד, האימפריט הראשוני הוא שהוא לא מקבל מהעולם את מה שהוא צריך. כבוגר זה גורם לו להרגיש שהוא לא יכול להשיג דברים שהוא רוצה. איזושהי תחושה בסיסית של חולשה. אנשים מאוד מאוד תלותיים וחלשים אנרגטית. יש להם בעיניים משהו כזה שמשדר, תעזרו לי. בוא נעבור לטרבלטום. טרבלטום. זה גיל שבטוח אנחנו עושות טעויות עם הילדים, כי הם כל כך מרגיזים שאתה בטוח כן. משהו אתה עושה לא טוב. כן, זהו. הטרבלטום זה גיל שנתיים שלוש, מתחיל בסביבות גיל שנתיים. זה הגיל שהילד מתחיל להבין שהוא ישות נפרדת מהאימא שלו, הוא מתחיל לעבוד ולפתח את האינדיבידואליות שלו, את הבנייה של הכוח רצון שלו. הוא עושה את זה על ידי הרבה התנגדויות, הרבה פעמים הוא אומר לא, התפרצויות זעם. עכשיו, זה חלק מאוד חשוב מההתפתחות. הילד צריך את התרגול הזה בשביל לבנות את הכוח רצון שלו ואת החוזק שלו. זה מאוד מאוד קשה להורים להתמודד עם זה. עכשיו, האימא, יש בשלב הזה שני טיפוסי הגוף שנוצרים. יש אימהות מנסות להשתלט על הילד בצורה של אפילו כוח פיזי, זה יכול להיות אלימות פיזית, אלימות מילולית, צעקות, איומים, הן ממש מנסות לכפות על הילד את הרצון שלהם. הילד במקרה הזה הופך להיות ילד טוב, הוא בעצם מדחיק את הרגשות שלו ואת הכוח שלו, ובעצם... ואיזה טיפוס נוצר מזה? נוצר מזה טיפוס שפיזית, המבנה גוף מאוד דחוס, אנשים כאלה מוצקים, רחבים, משהו אנרגטית מאוד מאוד תקוע, עומס. הם נראים מאוד מאוד שלווים כלפי חוץ, אבל בפנים יש איזשהו הר געש שעומד להתפוצץ. איך רייך קרא לזה? המזוכיסט. אוי אוי אוי. כן. באמת שמות לו משהו. שמות מזעזעים. אוקיי. זה אנשים שקשה להם מאוד להגיד לא. הם מאוד צייתנים. אבל בעצם בהתנהגות שלהם פסיביים אגרסיביים, מהשליליות הזאת שהם לא רוצים להרגיש, מודחקת, בעצם מודחקת ויוצאת החוצה כחיצי רעל לא מודעים. ובעצם זה אנשים שהם מאוד נאמנים, מאוד אמינים. יש להם המון תכונות טובות, אבל הם פשוט לא מסוגלים לבטא את השליליות הזאת. זה אמרת
התנהגות אסרטיבית ואלימה של האימא. כן. אם האימא מנסה להשתלט על הילד בדרכים יותר מניפולטיביות, שבעצם היא עובדת איתו על ידי שכנוע, היא עושה איתו מסע ומתן, ואפילו סוג של פיתוי, היא אומרת לו, אם אתה תעשה את מה שאני רוצה, אתה תלך איתי אחר כך לבריכה, או תקבל משהו. הילד בעצם, היא משכנעת אותו, היא לא כופה לו, היא משכנעת אותו לוותר על הרצון האישי שלו. אז מה שהילד לומד בעצם, זה שהעולם מתנהל לפי מניפולציות. הוא לומד להשתמש בהם כלפי העולם. ובעצם כבוגרים, זה אנשים שהם מאוד מניפולטיביים. מאוד מאוד חשוב להם לשמור על הכוח והשליטה. הגוף שלהם, הוא נראה שכל האנרגיה היא בחלק גוף העליון. זה הרבה פוליטיקאים, הרבה שחקנים. ממש כזה מבנה גוף שהידיים מוחזקות, הצוואר מוחזק, אנשים עם המון אנרגיה. איך זה נקרא הטיפוס הזה? סייקופט. כן, אני עזרתי מראש. כן, זה היה באמת... זה, כי אנחנו נורמליים בסופו של דבר, אנחנו לא פסיכופטים. כן, זה הכל שמות מאוד... זה הפסיכופט? זה הפסיכופט. זאת אומרת שרוב הפוליטיקאים שלנו בעצם פסיכופטים. כן. פשוט צריך לעשות קמפיין לשינוי השם של וילן רייך. אפשר לראות. רואים שכל האנרגיה היא בחלק גוף העליון. וקשה להם מאוד לפתוח. קשה להם מאוד להגיע לאינטימיות, לגעת ברגשות שלהם. ומקודם שעברנו לתמונות ככה, ובזמן הפרסומות ראינו איזה מישהי עם אגן ים תיכוני. נכון. בואי נדבר על הסוג הזה. אוקיי. זה שני טיפוסי גוף האחרונים בעצם קורים סביב גיל 3-4, שזה מגלה את המיניות שלו. וכאן זה נחלק לגברים ונשים. במקרה של נשים, שזה הטיפוס האגן ים תיכוני שמכונה ההיסטרית, זה שהילדה מתחילה לגלות את המיניות שלה, לפעמים האבות מתחילים טיפה לסגת. אם לפני זה הם קילחו אותה וישנו איתה והיא הייתה יושבת להם על הברכיים, לפעמים באופן בלתי מודע הם קצת נסוגים אחורה. הילדה חווה את זה כסוג של בגידה ותחייה. והיא מתחילה לייצר דרמות בשביל למשוך תשומת לב. כבוגרות זה נשים שהן מאוד דרמטיות, מאוד ג'וסיות, מאוד מלאות חיים ואנרגיה, אבל כל החיים שלהם סובבים סביב מערכות יחסים אינטימיות ו... דווקא השם פה די מתאים, זה מאוד מזכיר את ההיסטריוניות בחלוקה של ה-DSM הפסיכיאטרי. כן, כן. והן בעצם כל הזמן צריכות תשומת לב, להיות במרכז העניינים. בעצם הן יוצרות לעצמם איזשהו דפוס של נבואה שמגשימה את עצמה, כי הן מצפות מבין הזוג שיהיה מושלם. הן כל הזמן חושבות שהוא, מפחדות שהוא יברח מהם או יעשה משהו, והן בעצם בסופו של דבר גם הרבה פעמים מביאות לכך שזה יקרה. חייבות לסגור את הפינה עם הסוג השישי, למרות של ההיסטרית, יש לי המון שאלות. סוג השישי זה לגברים בלבד, והוא נקרא ריג'יד. זה בשלב הזה שהבן מגלה שהוא בן, הוא קצת יותר הולך לכיוון של האבא, והאבא מדרבן אותו להיות גבר, לא לבכות, להמשיך, להחזיק את עצמו. אם הוא נופל מהאופניים, הוא אומר לו, תעלה עוד פעם, תהיה גבר, תמשיך. כל הזמן דוחף אותו להתקדם קדימה ולהיות חזק. האנרגטית זה אנשים מאוד מאוד חזקים, זה אנשים שנכנסים לחדר וישר שמים אליהם לב. הם אנשים מאוד פרפקציוניסטים, שבדרך כלל הם גם אורכוהוליקים. הם אנשים שעובדים בכמה עבודות ורצים בבוקר, ויש להם המון המון אנרגיה. הם כל הזמן צריכים ריגושים ואדרנלין. אבל בעצם יש להם בעיה מלנוע, עם אפשרות לנוח. הם לא מצליחים להירגע ו... עכשיו, כשיגיע אלייך באמת בן אדם, ואת מסתכלת, את רואה איך הוא עומד, תגידי לו, תקשיב, אתה יש לך בעיה בגיל שנה לא פתורה? ממש לא. ממש, אני ממש נוהגת לא להגיד את זה למטופלים, לא בפגישה הראשונה, וגם לא אחרי חצי שנה של טיפול. למה? כי זה סוג של... זה לא נכון מבחינה טיפולית. זאת אומרת, זה נותן לי, הטיפוסי הגוף האלה, נותנים לי איזושהי אינדיקציה איך לעבוד עם הבן אדם, למה לצפות, לאיזה כיוון לנסות להביא אותו. לזרוק את זה ככה לבן אדם, אין לזה יותר מדי תועלת מבחינתו. הוא צריך להבין את זה לבד. אם הוא מבין את זה, אז אני יכולה לכוון אותו יותר. ואם ניקח את הטיפוס שככה עומד כפוף ותעבדי איתו ברמה פיזית, תלמדי אותו לעמוד יותר ישר, זה יפתור לו איזושהי טראומת ילדות? הוא יכול... זה הולך הפוך כאן? כן, קודם כל, ברגע שאני אפתח את האנרגיה ברגליים, בטיפוס גוף הספציפי הזה הרבה עבודה על הרגליים, ובאמת פתיחה של בטח הזה. תהיה יותר נשימה, האנרגיה תתחיל יותר לזרום. תוך כדי הטיפול עולים הרבה זיכרונות רגשיים שקשורים לטראומת ילדות. ואז יש לו מודעות גם לגוף שהוא מאורגן בצורה אחרת, הוא יכול לפעול בצורה אחרת. ולאט לאט, תוך כדי הזיכרונות שעולים, גם לפעמים מצליחים לשנות דברים בחיים עצמם. ויש גם שילובים ביניהם? כן, בטח. מעט מאוד... רובנו משולבים? רובנו משולבים. יש אנשים שנכנסים ורואים שזה טיפוס גוף מובהק, וממש זה. ויש אנשים שקשה מאוד להבחן. רוב האנשים הם שניים או שלושה טיפוסי גוף. אז אנחנו לא... לא. אי אפשר לקטלג אותנו תחת מגירה אחת. לא.
תודה רבה, ריטה פרי. אנחנו יוצאים לפרסומות, שתי דקות תספיקי להבחן אותי? לא, לא, ניסיתי. תודה רבה, שוב תודה דוקטור גלי פרגן. הפסקת פרסומות ואחריה, BRCA, הגן שמרמז על האפשרות לחלות בסרטן השד. מה עושים אם זיהינו שאנחנו באמת לוקות בו? וגם רופאת הבית שלנו, דוקטור דנה פלורנטין, עם השאלות שלכם מהבית. שתי דקות, נהיה פה שוב.